טוב, אני אתחיל מההתחלה. תעזור לי שנייה. אני אעבור עליהם רגע. וואו. איך אני בן אדם רציני, אה? שלנץ. אני לענות על הכל? אני לא מוצאת את המילה המתאימה להגיד את ה... 2. אני אסתדר בדיוק, אני אשתדל לזרום, אבל מקסימום נעצור ותתקני. אנחנו רגילים לשאול, להקשיב ולתת תשובות. אבל מה קורה כשמפנים את המצלמה אלינו, בלי פילטרים ובלי פרוטוקולים? ביקשנו מהמטפלות והמטפלים שלנו בהר חברון לענות על מה שכולם רוצים לדעת. סליחה, אפשר שאלה? אפרת נוימן, ראש צוות של פרט ומשפחה ועו"ס לסדרי דין במחלקה לשירותים חברתיים בהר חברון. אני רונית הרשקוביץ, מטפלת רגשית בילדים, מטפלת במוזיקה במכון להתפתחות הילד. אז אני גרשון גנז, אני עובד במרקם ביחידה לבריאות הנפש. שמי מרגלית זלינגר, אני מטפלת במרכז חוסן יהודה. מה היה הרגע שבו הבנתם שאתם במקום הנכון? אני לא חושב שיש רגע כזה, תובנה שנופלת עליך משמיים, אבל זה משהו שנבנה עם הזמן, יותר ויותר. כשאתה רואה את האיכות של העבודה, של ההדרכה, של האנשים שנמצאים איתך, של האנשים שאתה עובד איתם, אז אתה מבין שאתה במקום טוב. אז אנחנו עברנו להר חברון לפני 12 שנה, והגעתי לעבוד כאן, ואני חושבת שמהרגע הראשון באמת נכנסתי למקום שהוא מלא חום, תחושה של בית, צוות מאוד מאוד מסור, ודי בהתחלה הרגשתי שאני במקום הנכון. ברגע שנכנסתי לתחום של הוותיקים, הרגשתי שאני נמצאת במקום הנכון, שאני עושה למען היישוב שלי, למען המועצה שלי, התושבים, השכנים שלי. קיבלתי טלפון ממי שבזמנו הקימו את היחידה הזאת שנקראת חוסן, שהייתה חלק ממרקם, וביקשו ממני להצטרף, ואני זוכרת שאמרתי שאני לא בטוחה שאני ראויה ומתאימה, אבל הייתה איזושהי התעקשות שאני כן, והזמינו אותי לראיון, וביקשו ממני לסיים את תהליך ההכשרה שלי, ולהיכנס, וכך היה, בעצם נכנסתי, ואני ידעתי באותו רגע שזה הדבר שאני רוצה לעשות, שאני צריכה לעשות, ושזה המקום הכי מדויק לי שבעולם. איך זה לטפל במשפחה, ושעה אחרי זה לפגוש אותם בתור, לסופר או למרפאה? הפתרון הוא קודם כל לדבר איתם לפני. זאת אומרת, בגלל שכולנו מאותו מקום, אז אנחנו מדברים על זה ואומרים מה קורה כשאנחנו נפגשים, ולשמוע מה הם מעדיפים. יש משפחות שלא רוצות שנתייחס וזה יהיה ככה באיזושהי התעלמות. ויש משפחות שדווקא מאוד רוצות את היחס, גם כשזה במקום לא בתוך החדר הקליני הפורמלי. טוב, אז בגלל שאני עובדת באמת עם ילדים מאוד צעירים, בדרך כלל הם רואים אותי בסופר ופשוט באים לחבק אותי, ובאמת מאוד שמחים לראות אותי. אז יש באמת את אלה שהם נורא מתרגשים לראות אותי, ויש כאלה שבאמת אני רואה שככה יותר מתאים להם כזה איזה שלום מרחוק או איזה מבט חם. אני אגיד שכמובן תמיד יש את המורכבות של לעבוד בקהילה שלך, אבל גם יש בזה משהו מאוד מאוד מרגש. זה באמת לא פשוט וזה מאוד מורכב להסתובב בתוך קהילה שאתה פוגש אנשים שחשפו בפניך דברים מאוד מורכבים, אבל אני יודעת שזה חלק מהחיים. אבל אני חושבת שאם אנחנו מתרגלים לזה שטיפול רגשי או נפשי הוא חלק מחיי היום-יום שלנו בדור של גאולה, אז ההתייחסות על זה יכולה להיות יותר בריאה. אם יכולתם להחליף תפקיד ליום אחד, במה הייתם בוחרים? מדריך טיולים, הולך בחוץ, הולך בטבע, קורא קצת דברים, שומע דברים, מסביר על דברים. הייתי שמחה מאוד יום אחד להיות בתחום הזה של לשיר, להופיע, להפיק מופע, דברים כאלה, כי אני מאוד אוהבת. אני חושבת, הייתי שמחה אולי להיות אפילו איזה מוכרת פרחים. הייתי שמחה להיות מנצחת על תזמורת, על כל הכלים ביחד. מה נותן משמעות לעבודה שלכם? נראה לי עצם העבודה נותנת משמעות לעבודה שלי, כאילו המפגש עם האנשים, היכולת שלי לעבוד עם זה, גם הדברים שאני נפגש איתם מתוך המפגש עם האנשים.
זה מאוד משמעותי, זה משהו מאוד מאוד עשיר ומעשיר. אז גם הילדים, אני מרגישה שהם עוברים תהליך מאוד משמעותי, וזה באמת מאוד מרגש לראות אותם, איך שהם באים עם איזשהו קושי ומרגישים שהם מצליחים לנהל אותו, להבין את עצמם יותר, להתחזק. היכולת לעזור לאנשים להרגיש טוב יותר ולחזור להיות מי שהם באמת, בלי הפרעות ומצוקות שמנהלות להם את החיים. אנחנו עובדים כאילו בשני מישורים, גם פרטני וגם קהילתי. אז גם לראות ילדים ונערים שמגיעים, משפחות שמגיעים במצב מאוד מאוד מורכב, ולראות את ההתפתחות שלהם, ולראות בטווח זמן שאני פה, אז אפשר באמת, זכיתי לראות התקדמות של משפחות וילדים. אז זה נותן ככה משמעות שאת יודעת שאת משמעותית וזרעת איזשהו זרע שעוזר לאחרים, וגם ברמה הקהילתית, שיש איזשהו התחלה של תנועה של איזשהו משהו, ולאט לאט זה כבר מתגלגל וכבר זוכה לראות את הדברים מתפתחים ונהיים איזושהי אבן דרך כזה. באיזה רגע בעבודה הייתם צריכים להחזיק את עצמכם, לא להתפקע מצחוק? הייתה לנו ועדת תכנון טיפול עם איזשהו נער ממש מתוק, עם סיפור ככה מורכב, וחלק מהתוכנית טיפול שקבענו זה שהוא צריך לעשות בדיקות שתן לגילוי סמים אחת לשבועיים, וכולם הסכימו, ההורים והמסגרת והנער עצמו, אבל ככה בסוף הוא כאילו אומר, אבל אפשר שזה יתחיל כזה בשבוע הבא? שיום אחד ילד הראה לי שריטה על היד שלו, ואז הוא אמר לי כזה, תראי, זה שריטה לכל החיים. צחקתי לא מעט בפגישות, זה קורה לי. להתפקע מצחוק? לא יודע. היה איזה רגע שבו לא סגרתי טוב את הדלת של חדר הטיפול, ופתאום נכנסה כלבלבה מתוקה לתוך החדר, המטופלת שפחדה מכלבים נכנסה להיסטריה, אבל הרגעתי אותה, אבל התאפקתי לא לצחוק, כי אני מכירה את הכלבלבה הזו לאורך שנים, והיא כל כך לא מאיימת. מה הייחודיות של השירות שלנו פה בהר חברון? אז אני לא יודעת אם זה מייחד רק אותנו, אבל זה משהו שהוא מאוד מאפיין אותנו. אנחנו כצוות, מרגישה שהצוות שלנו מגיע עם הרבה תחושת שליחות, עם הרבה תחושה של חיבור למקום, לתושבים, למועצה, ורצון להגדיל פה ולהרחיב את השירותים. התרכובת של ההתמודדויות של האוכלוסייה היא מאוד מיוחדת. היא גם מאפשרת לנו, לדעתי, להתפתח מבחינה מקצועית יותר מאשר אם הייתי מטפלת בעיר, שדי בנאלי שם. אבל פה יש שוני, גם מבחינה אנושית, בין האזורים השונים בתוך יהודה, וגם, כמו שאמרתי, התרכובת של ההתמודדויות. אני חושבת שהייחודיות שלנו זה בעצם באמת בצוות, באנשים שבאמת באים כל יום ובוחרים בדבר הזה, לעזור פה למשפחות בכל התחומים של הטיפול. ויש לנו מושג שככה חוזר על עצמו ממש לאורך השנים, שזה מטופל של המכון. ומטופל של המכון או משפחה של המכון, זה משהו כזה שאתה יודע שמישהו שנכנס אלינו באמת הוא משלנו, אנחנו נותנים לו באמת את כל המעטפת שהוא צריך. אני חושב שמרקם של היחידה לבריאות הנפש במרקם מביאה משהו מאוד ייחודי בתפיסה שלה, משהו מאוד מערכתי, מאוד משפחתי, מאוד רחב ומקיף, שבן אדם נכנס, אז נכנסים איתו לחדר עוד הרבה מאוד אנשים והרבה מאוד גורמים, והם הרבה פעמים מתוכללים בפגישה איתו, וזה משהו שמאוד תורם, וזה משהו שהוא מאוד ייחודי ומיוחד. אני חושב שגם הצוות שיש פה, מירי מנהלת המשרד ועד החברים והקולגות ועד ההדרכות והדברים שמקבלים פה, זה משהו שהוא לא מובן מאליו, והוא מאוד מעשיר ומאוד חיובי ומאוד ייחודי. בשקט, בלי כותרות ובלי אורות, כך משנים עולם שלם. קהילת הר חברון צומחת ומשגשגת. החוסן והכוחות הרבה בזכות האנשים שיושבים כאן באולם הזה.
תודה למועצה האזורית הר חברון, שכל הטוב הזה קורה בה.